חברים, טויוטה קורולה, מודל 96. הרכב, כמו שאתם רואים, לא מניע. האימבולייזר, תסביר מניע. האימבולייזר דפוק, לא מניע. בואו נראה לכם עכשיו איך לבטל אותו בצורה פשוטה. ממש כמה דקות עבודה. אנחנו נרד לקופסה, בודק פיוזים. יש מאחורי הבודק פיוזים, כמו שאתם רואים פה, יש פה צמה מחוברת. מה שהם עושים זה הם מבטלים אותה. אנחנו חותכים את החוטים, מחברים אחד בשני, ואמור להיות סטארטר באוטו. בואו נעשה את זה ביחד. חברים, זו הצמה של הסטארטר. רכבים מצית. נחבר אותה. מאיר, בוא תחבר לי פה רגע את זה. תכניס אותה למקום. שים דקה, נכנס את התקר, רק שנייה להביא זלר בה. יאללה. נדביק אותה עם איזוליר בנד. נחזיר למקום. זיקון. חשוב מאוד, אחרי איזוליר בנד, שלא יהיה קצרים, העתיד. כן, דבק מתייבש, לשים הזיקון יוצא החוצה. על האיזוליר בנד. נחזיר את התקע למקום. אוקיי, בואו נבדוק שיש לנו סטארטר. כמו שאתם רואים ושומעים, יש סטארטר, אבל אין לנו הזרקת דלק. עכשיו אנחנו צריכים לבטל את ההזרקת דלק. שימו לב איפה הצמה של המשאבת דלק יושבת. אוקיי, בואו נבדוק שמניע לנו האוטו. חברים, האוטו נדלק. שימו לב, נעילת סטארטר והזרקת דלק. אחרי זה יש לנו רעש בפנס מקדימה. רעש במנוע של פנס. אנחנו צריכים לנתק אותו. חייבים לנתק. כמובן חברים, עוד הפעם לשים איזוליר בנד בצורה נכונה, לא לשכוח הזיקונים. חוטים מיותרים אפשר לקצץ אותם. חברים, עניין של 3-4 דקות עבודה. אתם הולכים למוסך, גובים מכם על דבר כזה לא פחות מ-450-500 שקל. שימו לב, תעשו בבית לבד.
הפעם אתם יכולים לראות, ברגע שהוא מגיע, שם איזוליר בנד, הוא מוסיף אזיקון, קשירה על האיזוליר בנד, כי במהלך הזמן האיזוליר בנד מתחמם, וזה יוצר חיכוך. אוקיי. נחזיר את הקופסה למקום, נסגור מכסאות. בהצלחה חברים, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תירשמו לערוץ.